נעשה היום, סטאט בוי? מה שאנחנו עושים כל יום, בנהל תבורי, ננסה להגניב את העולם. קאו. לק, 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 לק. הם סטטיק ובן אל, הם סטטיק ובן אל, האחד ממש מוכשר, השני לא מקלקל. זמרי פה מוכשרים, יש להם שלושה שירים. הם סטטיק, הם סטטיק ובן אל, בן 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 אל. וג'ורדי. משהו חשוב, משהו חשוב, אני באמצע משהו חשוב, וכל מה שחשוב זה שאף אחד לא יקטע אותי באמצע המיש. סטטיק! מה, בן אל? אתה באמצע משהו חשוב? מה נראה לך? נראה לי שאני בהיריון. למה אתה חושב שאתה בהיריון, בן אל? קמתי בבוקר עם בחילה, ואז ראיתי בטלוויזיה את פרופלור קרסו אומר ש... פרופסור. סליחה, פרופלור פרופסור אומר שבחילות זה סימן להיריון. אז ביצעתי בדיקה ויצא לי שאני בהיריון. בהתחלה שמחתי כי אף פעם לא עברתי מבחן, אבל אז חשבתי שיט, לגדל איש תינוק זה קשה, ומאיפה הוא יצא? אלוהים, תן לי עוצמות. תן לי להבין, אתה הלכת לסופר פארם, קנית בדיקת הריון, השתנת עליה וקיבלת תוצאה חיובית? מה, אני פרייר? למה לשלם לסופר פארם בשביל מקל? יש מלא בחצר האחורית. ירדתי למטה והשתנתי על מקל, כמו שאמר הפרופלור, ואז הוא החליף צבע לברוד סגול כזה. כמו הסלק שאכלנו אתמול? כן, בול כמו הסלק שאכלנו אתמול. בן אל, אתה לא בהיריון. אתה בטוח? כל טוב, אוהב אותך אח. משהו חשוב, משהו חשוב, אמן שלא יפריעו לי בו שוב. סטטיק. ישו הנוצרי. מה, בן אל? אז איך ילדים באים לעולם? אתה לא יודע איך ילדים באים לעולם, בן אל? בטח שכן, אני רק רוצה לוודא שאתה יודע. וואלה? אז בוא נגיד ביחד, מוכן? שלוש, ארבע ו... מין. החסידה והדבורה מביאות אותו לאימא בתמורה לזהב שיש לה בבטן. מה קרה, סטטקיש? הבנתי כמה זמן הולכת לקחת השיחה הזאת ונהייתה לי בחילה. מזל טוב! אני אביא לך מקל!